ליאור ורוצלנסקי, אחרי שהיועצת המשפטית אמרה שהחוק הזה לסבסוד חוק ההשתמטות הוא לא חוקתי וחטפה חזרה ביקורת מאוד קשה, היא שוקלת עוד מהלכים כדי לעצור תקציבים נוספים. כן, אז נאמר שבחודש האחרון תנועת ישראל חופשית שיגרה כמה וכמה מכתבים גם לשר האוצר, גם ליועצת המשפטית לממשלה, גם למשרד החינוך ולמשרדים נוספים, בדרישה לעצור תקציבים נוספים לחרדים שמחויבים בגיוס ולא מתגייסים, למשל הנחות בביטוח לאומי ותקציבים לישיבות נושרים, שני תקציבים שמגיעים לכ-100 מיליון שקלים בשנה. התנועה, צריך לומר, עדיין לא קיבלה מענה, אבל גורמים באוצר מבהירים לי, גורמים בדרג המקצועי, שהם בעד הם תומכים בעצירת תקציבים נוספים, וממתינים בעצם להחלטת היועצת המשפטית לממשלה, שם מוסרים שהפניות הללו נמצאות בטיפול. אני מבינה שהסוגיות האלה נמצאות בבחינה. נזכיר רגע את התנאי של יהדות התורה, כדי שישמר השקט התעשייתי סביב חוק הגיוס עד תום המלחמה, אחד שיעבור חוק סבסוד מעונות היום, והמאמצים באמת מורכזים בזה לקראת ההצבעה ביום רביעי, כפי שאמרה ליאור, ושניים שלא נראה צעדים נוספים, למשל צעדים שעוצרים תקציבים נוספים, אז אין ספק שאם נראה באמת הצעד הזה מתקדם, זה דבר שיכול לטרוף את הקלפים בהקשר הזה מול יהדות התורה. תודה רבה.